טוב, רבותיי, אנחנו נצטרך לחרוג קצת מהתוכנית כדי לתת לדובר הראשי את מלוא זמנו, הרי לא נקיים דיון עכשיו שש דקות. אז מה שאני אעשה בארבע מתוך שש הדקות האלה, אני אגיד את דעתי על מה שנאמר פה. מצוין. אני לא מוצא את עצמי מסכים בדיוק עם אף אחד מהדוברים. יהודים. והשאלה היא רק מי רחוק ממני יותר, קשה לי להכריע בעניין הזה. אני חושב על סמך מה שעסקתי בסוגיה הזאת של ישראל והפלסטינים לא מעט שנים. אני מסכים עם אלה שטענו, ונדמה לי שלושה מהארבעה טענו את זה במפורש, שבעצם אין בסיס כרגע להסכם בין הצדדים להסדר על שתי מדינות שיסיים את הסכסוך. אבל מדינת ישראל צריכה לשאול את עצמה, אם אי אפשר להגיע לסוג כזה של הסדר עכשיו, מה צריך לעשות בינתיים? כאשר למדינה הזאת יש יעד אידיאולוגי. והיעד האידיאולוגי הקלאסי של הציונות הייתה לכונן בארץ ישראל, לא בכל ארץ ישראל, לכונן בארץ ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית. ובאפס מעשה, מה שקורה בפועל הוא שאם עבור הזמן, האפשרות של כינון שתי מדינות, שאחת מהן תהיה מדינת העם היהודי ותהיה גם מדינה דמוקרטית, אנחנו מפוררים במו ידינו, בהתנחלות שאפריים קורא לה סלקטיבית, את האפשרות לכונן שתי מדינות. ואם אנחנו בהיעדר שתי מדינות, צריכים לשאול את עצמנו, אם לא שתי מדינות, אז מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה היא גלישה במורד למציאות של מדינה אחת. ואנחנו מתקרבים לשם כל יום. והשאלה היא, כאשר העולם עכשיו מסתובב אלינו ואומר שכבר אין אפשרות לכונן שתי מדינות מסיבות אלה ואחרות, האם זוהי תוצאה טובה לישראל כמדינת היהודים? אני טוען שלא. ואם אנחנו נאפשר למציאות הזאת פשוט להתגלגל קדימה, אנחנו שוקעים בתוך מציאות חד-מדינתית שתדמה יותר ויותר לדרום אפריקה הישנה, המגונה והבלתי נסבלת. לכן מדינת ישראל צריכה בהידברות עם הפלסטינים, או אפילו ביוזמה חד-צדדית, לא לפתור את הסכסוך, אבל ליצור מחדש את מה שאני קורא הדינמיקה של שתי מדינות. כי אנחנו כרגע בדינמיקה של מדינה אחת שהיא איננה לטובת היהודים. ולכן ראוי היה שאלה שמוצאים את כל הסיבות, כולל הבעיות בעולם הערבי, מדוע לא לעשות, שישאלו את עצמם את השאלה שהיא לא נשאלת כאן מספיק. לא מה הבעיה אם הפלסטינים הם יכולים לכונן מדינה או לא. ולא אם המדינות הערביות נתונות במשבר גדול או קטן או לא. אלא האם אנחנו יכולים לקיים את מדינת ישראל כמדינתו הדמוקרטית של העם היהודי במציאות של אפס מעשה. והטענתי, תשובתי היא לא. ולכן היה רצוי שהמנהיגות בישראל תשאל את עצמה את השאלה הזאת ותיתן לזה גם תשובה. אם בהידברות עם הפלסטינים או במעשה חד צדדי, ליצור מחדש את הדינמיקה של שתי מדינות. כי בלעדי שתי מדינות, מדינת ישראל לא תהיה כאן.